הקוריאוגרף הוא בן אדם שיש לו מטען טכני מסוים, שהוא יכול להביא את זה לבמה, ושהוא יכול, יש קוריאוגרפים שעובדים עם רקדנים מאוד מאוד טובים, אז הם לא צריכים להתאים את הקוריאוגרפיה לאף אחד, אלא הרקדן צריך להתאים את עצמו לקוריאוגרף. כששואלים אותי מה זה רקדן מקצועי, רקדן מקצועי זה בן אדם שבא קוריאוגרף ואומר לו, תעשה מיליון סיבובים, תשים את הראש על התקרה והאצבע על הרצפה, ולעשות דברים שהקוריאוגרף דורש אותם. זה רקדן מקצועי. יש רקדנים שהם לא מקצועיים, הם יכולים לראות מקצועיים על הבמה, אם הקוריאוגרף מספיק חכם להתאים את הקוריאוגרפיה ליכולת של הרקדן. אבל זה גורם לאיזשהו טעות בראש של הרקדן, כי הרקדן ישר חושב שהוא מקצועי. הוא לא בדיוק מקצועי, הוא מסוגל לבצע מה שנותנים לו בגלל שהתאימו לו את הצעדים. אם הוא ייכנס לעולם הגדול, שיש תחרות, נגיד, בוא נגיד, הבלי נציונל, אתה בא, שנתיים אנשים רוצים להיכנס, אז הם צריכים לבצע את מה שהקוריאוגרף רוצה, ואז זה רקדן מקצועי. גם רקדן מקצועי וגם קוריאוגרף צריך מטען אומנותי מאוד, מאוד בסיסי ומאוד מאוד עשיר כדי שהוא יהיה קוריאוגרף טוב. יש מקום לנטור, או קוריאוגרפיה זה משהו קבוע? לא, קוריאוגרפיה זה משהו. זה משהו קבוע. קוריאוגרפיה זה משהו קבוע. כל המילה קוריאוגרפיה זה שהרקדן מבצע את מה שהקוריאוגרף אומר לו. עכשיו, אם הוא רקדן פלמנקו, הוא לא צריך קוריאוגרפיה. הוא עושה את מה שהוא מרגיש. כן. הוא רוקד לפי השירה, הוא מוביל, whatever. אבל אפשר לעשות קוריאוגרפיה ולקחת רקדן פלמנקו ולהגיד לו, תסתובב ותעשה את הדבר שלך. כלומר, להיות קוריאוגרף זה לא רק לדעת ולהיות מסוגל לבצע, זה גם לראות את האדם הספציפי ולבנות משהו מסוים עבורו. יש למשל בטי, ויקטוריה אוחני, המורה שלי, קוריאוגרפית מדהימה. היא לקחה את אנטוניו מרקס, שהוא רקדן מדהים, והיא בנתה לו ריקוד שקוראים לזה לאורציון דל טוררו. ובאורציון דל טוררו היא עשתה את הכל חצי קצב. זאת אומרת, מאוד איטי ומאוד סנסואלי. והיא, בגלל שהיא ידעה לנצל את הנקודות האלו של אנטוניו מרקס, שאין לה אף אחד, זאת אומרת, שזה בולט אצלו.